זוכר על שם שנות העולם. אני אחד רואי, אבל לא סיפור מיו גלקסי. ריל, ריל, ריל. ומשר להידול. למה, זה כבר היה אומר לך? לא יודעת, כאילו, בטוח. הנה, התחלנו. או, XD, XD, XD. וואו, הנה הרואי, כן. מה שקרה עם רפאל? תארו לכם שיקראו לכם רפאל. לבית, אם לא שיקראו לכם רפאל. אני לא יודע אם זה לא נראה לי. גיא. זה גיא.